יותר! אני אישה חולה! אבל את כל הניתוחים שלי אני תמיד עושה במדיקה! הבעיה היא שזה נורא מסובך פה, לכי לקומה רביעית, תעלי בחזרה להנהלת חשבונות. עכשיו הם הביאו רובוט. I surgery no. בואי אחרי בבקשה. מדיקה תל אביב, בית החולים הרובוטי הראשון בישראל. לא! הפרטי הרובוטי הראשון בישראל. מדיקה תל אביב, בית החולים הפרטי הרובוטי הראשון בישראל.